אנחנו לפני הסליחות. אחד מהסליחות, עננו אלאה דמאיר עננו. יש גרסה, עננו אלאה דרבי מאיר עננו. אז רבי מאיר זה מובן. מה זה דמאיר? אז הגמרא מספרת שרבי מאיר הלך לבדות את גיסתו מהשבי, והוא שילם כסף לשווה. והוא אמר לו, אם יתפסו אותך תגיד, ענני ליד המאיר, ענני. ודאי שרבי מאיר התכוון למי שמאיר דרכי, ולא לשם של רבי מאיר. אבל שמעתי משמעות יפה, אתם יודעים, יש בגמרא מסר קידושין, מחלוקת תנאים, האם עם ישראל נקראו בנים דווקא כשנוהגים מן הגבנים, או גם כשלא נוהגים מן הגבנים? ההלכה נפסקה פה כאמור רבי מאיר, נגד רבי יהודה. בין כך ובין כך קרויים בנים. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ענינו אלעד רבי מאיר. רבי מאיר שפסק להלכה שבין כך ובין כך קרויים בנים, שהסגולה הישראלית קיימת בכל מצב. בזכות זה הקדוש ברוך הוא יעננו בתפילתנו השנה הזאת, אמן כן יהי רצון.